לך, לא תאונה לך רע ונגע לא יקרב דו לך, כי אם הלכה ו... בשיחה על המלחמה בעזה אמרת לי שאתה והחברים לפלוגה מרגישים שזו מלחמה צודקת. שחייבים להחזיר את כל החטופים ולהביס את חמאס אחרי האירוע הברברי והאכזרי שביצעו. גלוש, אהוב ליבנו, אני מבטיח לך שנמשיך להיות משפחה מלוכדת ומאושרת, כדי שההקרבה הרבה שלך ושל הנופלים לא הייתה לשווא, ושנהיה ראויים לה. אני מצדיע לך, בן אהוב, אוהבים אותך לעד, אבא, אמא וכל המשפחה. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, ויהיה גם מחר. אנחנו ניצבים מול המבחן הקשה ביותר שעמדה בו החברה הישראלית מקום המדינה. בעת של הכרעות קשות אנחנו ראויים למנהיגים כמוך גדי.